תודה שהצטרפתם לעוד פרק בפודקאסט, ולפני שצוללים לפרק, חשוב לי להגיד שהפרק הזה קצת שונה. זה לא עוד שיחה עם איזושהי מומחית או מרפאה בתחום, זה פרק שמביא ידע מעולם השטח. גם אני וגם עינב, שתכף תפגשו אותה, אנחנו מדברות שיחת נשים בגובה העיניים. אנחנו מביאות ידע מהשטח, עינב מביאה את הנתונים שלה מהסקר, על גיל המעבר, והרבה הרבה זום אין על עולם העבודה. איך הופכים ארגון לארגון מנופוז פרנדלי, מה זה אומר, איך העובדת או המנהלת מרוויחה מזה, ובטח איך הארגון מרוויח מזה ולא מפסיד המון המון כסף, ויש פה נתונים מדהימים. פרק שמאוד מתאים למנהלות בארגונים ולמשאבי אנוש. ברוכה הבאה לפודקאסט הצילו, ההורמונים השתגעו. כאן תפגשי מומחים ומנטורים מעולמות שונים, שיסייעו לנו להבין מה קורה לנו בגוף. מגיל 40 ומעלה, שהכל מתחיל לזוז ולהשתנות. נדבר כמובן על גיל המעבר, אבל לא רק. גם מה קורה לפני ומה קורה אחרי. אז מי אני? שירלי וגנר. בעשור האחרון אני חוקרת ולומדת את עולם הריפוי הטבעי ההוליסטי. הוכשרתי כמאמנת בריאות. זאת בעקבות אירוע בריאותי שלימד אותי על כוחות הריפוי הטבעיים והכלים הרבים שיש לנו. מוזמנות להצטרף אליי למסע התפתחות, למידה וחקירה, לקבל כלים פשוטים וישימים לחיי היום-יום שלנו. אז התחלנו. ערב טוב, גברת עינב בן יהודה, מה שלומך? בסדר גמור. אני צריכה תודה על לדבר איתך האירוח. בכלל באנגלית, במבטא אנגלי כזה. אז זה Welcome to the podcast, הצילו ההורמונים השתגעו. אז עינב גרה באנגליה, בווילס. בווילס, אבל עדיין אנגליה. למה? כן, זה, את יודעת, אבל להם זה חשוב, הם רגישים still בעניין הזה. British. כן. אוקיי. ובאמת הגעתי אלייך ואני מכירה אותך מהקבוצה, את ועוד שותפה שזאת ליאת, אתם הכרתם את אחת הקבוצות הפייסבוק הגדולות שמטפלות בנשים בגיל המעבר, ואנשים מגיל 40 פלוס אני קוראת לזה. אני הכרתי את הקבוצה הזאת בעקבות הפודקאסט שהתחלתי ככה באמת לחפש פלטפורמות ככה להנגיש אותו, אז ככה הכרתי את הקבוצה, נקראת On Fire, כן? אני לא... נכון. On Fire, On שזה מאוד fire נשים מתאים. מדברות עם נשים. כן, On Fire, נשים מדברות עם נשים, וקבוצה שבאמת יש לה קהילה מאוד מאוד גדולה, וזה מקסים, ויש שם פלטפורמה שאנשים שואלות שאלות רלוונטיות לגיל המעבר, ובכלל היום גם על שוק העבודה, גם על חברות, גם על ילדים, באמת הכל פתוח ונורא נורא יפה, וכל אחת מטוב ליבה עונה, וגם מומחיות, גם לא מומחיות, וזה מקסים. ובכלל, אני חושבת שלפתוח קבוצה, וזה מאוד יפה שאת, עינב, שתכף תציגי את עצמך, וליאת, השותפה שלך, שזיהיתם את זה ב-2019, כבר את הצורך הזה, זה ממש ממש מדהים. אז אני אשמח ככה לשמוע, אז קודם כל תציגי את עצמך, אוקיי. וככה, אז מה הוביל אתכם לפתוח קבוצה כזאת, וקהילה, לדעתי זו קהילת נשים הראשונה שהוקמה בפלטפורמות של גיל המעבר. נראה לי כן. שגם. אז קודם כל תודה על האירוח וכיף לי להיות פה. אז אני עינב, אני בת 53, לוקח לי קצת זמן לחשוב על זה. אני במקצועי, בעברי אני עיתונאית, כבר הרבה שנים אשת תוכן עצמאית, ובאמת את On Fire הקמתי ביחד עם ליאת זנד, שהקשר בינינו הוא קשר חברי שנוצר דרך עבודה בעיתונות, כשהגעתי לארץ וגם היום היינו נפגשות וסתם מדברות על החיים ועל הכל, ובאחד המפגשים, שתינו פחות או יותר באותו גיל, התחלנו לדבר על הדברים שעוברים עלינו, כי שתינו היינו כבר קרוב לגיל המעבר, בגיל המעבר, והבנו שפשוט נשים לא מדברות על זה אפילו בינן, זאת אומרת, אפילו עם חברות אחרות לא דיברנו על זה. וגם שתינו הרגשנו בתור נשים שמאוד מודעות ומקפידות על תזונה וספורט וזה, שגם אין לנו מאיפה לשאוב את המידע הזה יותר מדי. זאת אומרת, לא היו פודקאסטים על זה אז. אוקיי, רופאים, אבל גם לא כל הרופאים ידעו בדיוק להגיד, טוב, זה לא תחום המומחיות שלי, אולי תלכי להתייעץ עם מישהו שהוא כן מומחה. ומכאן זה נולד, זאת אומרת, אמרנו, אולי רק אנחנו מרגישות את זה, בואו נראה אם יש עוד נשים כמונו out there. בעצם התחלתם להרגיש כל מיני תסמינים, ואמרתם, אין תשובות, ואז אמרתם, אולי יש עוד, יצאתם לשוק, כמו שאומרים. ויצאנו לשוק. זה גם לא רק היה עניין התסמינים, זה היה יותר העניין של, הרגשנו שנשים בגילאים שלנו הופכות לשקופות, Hmm. בכל מקום. מפרסמים לא פונים אלינו, שוק העבודה מתחיל לפלוט אותנו.
וכן, ורצינו להיות בסיטואציה שאנחנו עם השוות לנו, קבוצת השוות שלנו, לדבר על מצחיק. דברים שמעניינים אותנו, ולשמוע מאחרות מה הן חוות. קיצור, לא להרגיש שאנחנו מטורללות לגמרי. משם זה נולד. וכן, הקבוצה היום היא כבר 24 אלף נשים, היא צומחת אורגנית. עולים כל יום עשרות פוסטים, באמת עשרות נכון. פוסטים. ואנחנו גם מארחות המון אנשי מקצוע, בעיקר נשות מקצוע, עושות מה שאת עושה בעצם, לא בפודקאסט, אלא צריך בקבוצה כתבות הזו. כתובות, כן. כן, כן, כן. כתובות ומוקלטות, אבל כן, כן. לא, את יודעת, לא בתדירות שלך, אבל כן כן. עושות את זה. כן. יפה. אני חושבת, בעצם אחד הנושאים שאנחנו רוצים להביא היום, תכף נדבר גם על הסקר שעשיתם, וההתמחות שלך באנגליה, זה הנושא של שוק העבודה, ואנחנו נצלול אליו. אבל לפני שנגיע אליו, אני רוצה להגיד משהו שהרבה מהאנשים שהן עוקבות אחריי והם בקהילה שלי, הם לא בשום פלטפורמה. זאת אומרת, נשים של לא 40, אבל 50 ומעלה, בטח 60, 65, למרות שאימא שלי בת 85, היא כן בפייסבוק, אבל היא לא צורכת ידע שם כמו שאני ואת כנראה צורכות, ויש עוד נשים, לא מעט, שפחות חרדיות, נכנסות חרדיות. לפייסבוק, ואני שואלת את עצמי, הנשים האלה, איפה הן פוגשות אולי את יודעת, בגלל זה אני שואלת, את קבוצת השוות, ואיפה הן נחשפות למידע, בכלל לדעת שיש פודקאסט שמדבר על זה, ושיש רופאים מומחים שיודעים לתת מענה, אני לא יודעת אם זה משהו שחקרתם אותו, אבל זה משהו שבא לא לי חקרנו מאוד. אותו, אבל ככל שאת יודעת, שראינו שזה תופס תאוצה, אז באמת החזון, השאיפה, זה באמת להגיע לאוכלוסיות כאלה, וכמו שאת אומרת, לא רק נשים שכן נמצאות בפייסבוק, אבל פחות משתמשות בו, אלא נשים שבכלל לא נמצאות נכון, בפייסבוק, למשל חרדיות, אוכלוסייה ערבית, פחות הנשים המשכילות בה, נכון. אה, אפילו עולות חדשות, נשים כאלה. ואני לא יודעת איפה הן צורכות את המידע, אני חוששת שהן פחות נגישות אליו, ואני חושבת שזה משהו שהוא יותר אמור להיות עבודה קהילתית, זאת כן, אומרת, דרך העיריות אולי, דרך הרופאים. אני מניחה שאת מכירה את התוכנית של דוקטור קופרניק ודוקטור חובב, שהיא מכשירה אנשי מקצוע, כן, אני אנשים רשומה על מהתחום התוכנית הזאת הטיפולי. לשנה הבאה, כן, כן? איזה יופי, כן. נהדר. אז כאילו גם דרך המקומות האלה אני רק שאנשים אגיד, זו תוכנית שמכשירה מטפלים ורופאים מטפלים. להתמחות בגיל המעבר. נכון, כי נכון, באמת גם הרופאים וגם הרופאות נשים, הרופאי נשים, לא לומדים את זה בשום מקום. זאת אומרת, עד נכון, היום אני מניחה שהמסר והשיח על זה, גם אין מספיק מחקרים, יתחילו, אני חושבת שהדור שלנו מתחיל את המהפך הזה, והילדות שלנו יגדלו אחרת. אבל זה נכון. באמת בזכות דוקטור קופרניק ודוקטור חובב שיצרו איזשהו בית ספר מקומי בישראל כן, והם מעבירות ידע ומעבירים ידע, אבל לדעתי גם הידע שלהם משתנה ברמה יומית, כי זה מטורף מה שקורה. נכון, כמות נכון. הידע שמשתנה מאז שאני עושה פודקאסט, כמות הידע שאני מקבלת וצורכת וזה, מאז שהתחלתי עד היום, באמת זה וגם mind תשימי לב blown. שנעשים הרבה יותר מחקרים נכון, עלינו. נכון, הרבה ומדברים. יותר אחד מחקרים. הדברים שזה שלא דיברו, לא דיברו ולא... נכון, נכון. אני ובאמת, עשיתי את הרצאה יודעת, לפני שבועיים, שלוש בציפורי, ובאה אליי בסוף ההרצאה מישהי בת 60, מורה לפילאטיס, לא תגידי, זה מאוד מחוברת לעצמה ולגוף שלה וזה, והיא אומרת לי, אם רק הייתי יודעת את כל זה לפני 10 שנים, ידעתי שמשהו עובר עליי, ידעתי, הלכתי לאמא שלי, הלכתי לרופאים, לא, אף אחד לא ידע לענות לי, אני לא הבנתי מה עובר עליי, חשבתי שאני משוגעת, ואני שומעת את זה כל הזמן. וזה אנשים של 60 ו-70 וה-50, רק אנחנו צריכים שיתחילו לשמוע, 40 ו-50, שרק יבינו שקורה פה משהו, ולהתחיל לשמוע עם תסמינים, בלי תסמינים. נכון, אני לא זוכרת אם סיפרתי לך או לא, אם כן, אז תעצרי. שבעצם מה שגרם לי אישית לפקוח עיניים לעניין הזה, היה ראיון עם יעל שורקי, שהיא זאת? מומחית. היא מומחית מספר אחת בארץ לרצפת הגן, פיזיותרפיסטית, אישה שמגיעה מהתחום, זאת אומרת, היא גם מהתחום הטיפולי, היא גם בטיפולי נשי, כאילו רצפת הגן זה נשי, והיא עצמה חוותה תסמינים נוראים של גיל המעבר, בעיקר זה היה חרדות ודיכאון, והיא לא ידעה מה עובר אליה, היא קיבלה טיפול שגוי, היא הגיעה לאשפוז בגאה, לאשפוז בגאה, מטורף.
בגלל וואו. הטיפול לא נכון. ואז אני קראתי את זה ואמרתי, אלוהים, בתור מישהי שסבלה, אני סבלתי מחרדות, לא חרדות, את יודעת, אבל היו תקופות של חרדות בחיים שלי. אמרתי, אני ממש מפחדת להגיע לגיל 40 פלוס, קרוב ל-50, ולהיות מאושפזת בגט, כי אף אחד לא כי יודע מה הכל עובר. גם מועצם, זה גם על מה כן, שאנחנו יודעים. כל מה שטבוע בנו בגיל הזה, הכל מועצם. נכון. ואז, הנושא של החרדות, יש איזושהי רופאה בארצות הברית שאני עוקבת אחריה, היא ממש חוותה חרדות, וזה המוטו שלה. היא ממש מדברת על זה כל הזמן, כמה הנושא החרדות הוא כל כך מאפיין את גיל המעבר. נכון, ובארץ, חרדות אצלנו לא צריכים ודיכאון, הרבה, לא צריך הרבה בשביל להיזרק. בדיוק. ואת כן. יודעת ששיעור ההתאבדויות בקרב נשים בגילאי 40 הוא מאוד מאוד גבוה, יחסית אז לא. עינה, אבל זה לוקח אותנו לסקר שעשיתם. אז כן. אני רגע מסכם. אז דיברנו קודם כל שיש קבוצת פייסבוק שהקמתם, ומי ששומעת ויש לה תקליף פייסבוק, מוזמנת להיכנס לקבוצה ולצרוך משם גם ידע ולהשתתף. ואת סיפרת טיפה על עצמך שאת גרה באנגליה, ואת עיתונאית לשעבר וכותבת תוכן, והיום במה את עוסקת? אני כותבת עדיין תוכן כותבת תוכן. בתור בעברית פועל אבל, בזכותי, כן, בישראל, כן, אוקיי. כן. מדהים. שתינו, ליאת ואני, זה גם שתיכם. שתינו עובדות באותו תחום, כן. מדהים. ואז אתם גם מפרסמות תוכן שאתם כותבות בקבוצה. כן, כן. יופי. ובעצם אחד הדברים שעשיתם בקבוצה שהוא מאוד מעניין, שאני חושבת, עוד פעם, זה מבחינתי, בגלל שאני נכנסתי לזה רק בחצי שנה, 7 חודשים האחרונים, כבר לפני שנתיים יצרתם סקר בתוך הקבוצה של נכון. 600 נשים, שמה 600 נשים ניסיתם, ענו עליו, זאת אומרת, ו-600 עלו עליו, שזה יפה כן, מאוד, זה מאוד כן, יפה. כן. שמה ניסיתם ליצור בסקר הזה, ומה היו הממצאים שלו בגדול? ניסינו בעצם להכיר את שכבת הגיל הזאת, וצריך, את יודעת, לדבר על המגבלות, זה שוב, שכבת הגיל שנמצאת בפייסבוק, בקבוצה כן. שלנו, זה לא החרדיות וזה לא הערביות וזה לא העולות החדשות, לצערי. וזה גם הרבה נשים שלא נכנסות לרשתות. אני חושבת שזה, בדיוק, אמרנו שזה 30% בערך נכנסות לרשתות, שזה כן, מעט. כן. כן, כן. ולנסות לאפיין אותם, זאת אומרת, גם מאפיינים כמו גיל, מצב משפחתי, איפה הן גרות, גם באמת מתי הפסיק להן המחזור, גם האם הן בכלל סובלות מתסמינים, לא כולנו סובלות מתסמינים, מה התסמינים שהכי מציקים, אה, האם הן לוקחות טיפול הורמונלי, האם הן בכלל מטופלות איכשהו באיזושהי דרך. היה לנו גם מאוד חשוב להבין איפה הן צורכות מידע, איפה הן מקבלות מידע. האם זה דרך הרופא, האם זה דרך חברות, אז האם זה דרך... מה גיליתם על המידע אפרופו? על זה מאוד המידע, מעניין. חכי, אני אפתח את הסקר. בכלל, מה נגיד ההיילייטים שהם מיינד בלואו לסקר, אם יש כאלה, שכדאי ככה, אם לא דיברנו עליהם, כי הרבה דברים בפודקאסט דיברנו, זה על שינה והרגלי חום, יש דברים שהם מאוד מדוברים. אם היו שם כמה דברים שהם מאוד מעניינים חדשים, אז כזה, זה היה נחמד לשמוע. רגע. רוב הנשים, 80%, זאת אומרת, יכלו לענות פה על כמה תשובות, מקבלות את המידע שלהם מהאינטרנט לגבי גיל מהמם, המעבר. מעט מאוד מדברות עם, כאילו מקבלות את זה מהרופאים. מהמם, פחות מ1%, שזה בעיניי זה עצוב ומדהים. מאוד. אמ, זה זה לדעתי אבל השתנה מאז שעשיתם ועד היום. בשנתיים האחרונות קרו הרבה דברים וזה השתנה. עדיין זה לא שינוי גדול, אבל זה משתנה בצעדים קטנים. אני מקווה, אני מאוד כן. מקווה, כי זה, את יודעת, אני אני יודעת מנסה, שרק מהפודקאסט שלי, לרופאה שראיינתי בפרק הראשון, בעקבות הפרק הזה, נשים פתאום הבינו שמה שקורה להם זה גיל המעבר, והלכו לרופאה הזאת, הם לא הבינו את זה לפני. באו אליי ואמרו לי את זה, אז כאילו, ככל שנדבר על זה, וחברות, ופודקאסט וכאלה, אז באמת נשים ידעו לקחת את זה בשתי ידיים. שלא לדבר על כל מיני ויטמינים ששואלים אותי, נשים שלא ישנות, מה לקחת, ואיזה מגנזיום וזה, זאת אומרת, השיח הזה מתחיל להתגלגל, זה כבר לא, אני כן. לא ישנה טוב, זה בעיה רק שלי. אתה מבין אבל שזה עדיין, את משהו יודעת, יש גורף. דברים שבאמת נשים לא מדברות עליהם, וזה גם עולה מהסקר, כמו שזה משפיע לרעה על מערכת היחסים הזוגית, נכון, שזה, האם את מסופקת מחיי המין שלך? רוב הנשאלות אמרו שלא, את יודעת, רוב מכריע. נכון, כן. האם בן הזוג שלך בכלל מודע למה שאת חווה? גם. לא. הרוב, את יודעת, לא.
ועוד שאלות על הרגלי צריכה, אני הרגלי רוצה עשייה. רגע לעצור פה אם הבן הזוג יודע מה את חווה. אם אנחנו לא יודעות מה אנחנו חוות, איך הבן הזוג ידע? כאילו, נכון, אנחנו לא מבינות מה עובר נכון, עלינו בכלל. נכון. ויש פה גם שאלות על אם את עושה טיפולים אסתטיים, דברים כאלה, את יודעת, זה Mhm. דברים קצת יותר של כן. צרכנות. ולגבי האם בן הזוג יודע, לא יודע, זה גם תכף קשור יהיה למה שאני אדבר על מקומות עבודה, כי יש באמת יוזמות מדהימות בעיניי שמיועדות לבני ובנות זוג של מה נשים. למשל? מעניין. למשל, זו דוגמה מהחיים הקרובים שלי, בן הזוג שלי הוא מרצה באוניברסיטת קרדיף, ויש שם לסגל הרצאות על מה זה גיל המעבר, לא בשביל העובדות, יש גם לעובדות, אבל יש גם לגברים? לבני הזוג, כן? וואו. זאת אומרת, אם בא לו לשמוע, אני חופרת לו, הוא לא צריך, אבל את יודעת, שהוא רוצה. אבל זה יפה. זה מאוד יפה, וזה כבר, לקחת את זה, את יודעת, לשלב הבא בכלל, זה כאילו, מעבר למה שעושים לעובדות עצמן, זה למעגל התמיכה שלהם, זה לתת זה למעגל קצת התמיכה שלהם. מחבר אותי להיריון, שפעם אישה הייתה בהיריון עם עצמה, ואחר כך הכניסו הכנה ללידה, ואז נכון, הבעל הוא חלק מהלידה, ועכשיו הבעל הוא גם חלק מגידול הילדים, וגם אולי הוא לוקח חופשת לידה. זה חלק נכון. מהמהפך הזה ש... שקורה, שהאישה עובר עליה דברים, ובהתחלה אף אחד לא יודע, ולאט לאט, זה המהפך של הגיל שלנו, לדעתי. לגמרי, ממש. ואני חושבת שגם, את יודעת, ככל שיותר נשים מפורסמות דיברו על זה, זה התחיל, את יודעת, מישל אובמה הייתה די הראשונה כן, שדיברה על זה. ועופרה ווינפרי, זה שתי נשים שמאוד נכון. מאוד עושות כנסים סביב זה, וכן. והן גם נראות טוב, אז את יודעת, זה לא התפיסה המיושנת אמריקה, של... הרבה הזרקות, אבל. הרבה זריקות בכל מיני מקומות. אבל הן באמת נראות טוב, אבל הן מדברות, למשל, עופרה ווינפרי, היא ממש היה לפני איזה חודשיים, שלוש כנס. יש לה את הכוח שלה להגיע לכל האושיות, ועשתה כנס ענק ששודר בטלוויזיה, והביאה את כל הרופאות הכי מובילות בארצות הברית. והיא מדברת בצורה מאוד מאוד גלויה על החוויה הלא טובה שלה בפרי-מנופוז. כן, שהיא לא הבינה מה היה לה. היום היא אומרת, וואי, חבל שלא, היא בת 70, היא נראית כמו בת 50, אבל היא בת 70, נכון. והיא נראית וואו, ו... והיא מדברת כמה היה לה קשה, וכולם, כל הנשים בנות 50 ו-70 אומרות, וואי, איך לא ידענו את זה קודם, כולם ממש. זה... פה דיברה מי שהייתה ראשת ממשלת סקוטלנד, לסקוטלנד יש ראש ממשלה משלה, לווילס. בקיצור, הייתה אישה בתפקיד הזה עד לא מזמן, ניקולה סטארג'ן, והיא דיברה על זה, על מה זה להיות אישה בסיטואציה של הראש ממשלה, עומדת בדיונים בקבינט ופתאום עם גל חום, וזה היה בעיניי כאילו, וואו, איזה יופי שהיא מדברת על זה היא ככה דיברה על זה, מה, איפה, באיזה פורמט, כאילו ברעיון שעשו איתה. כי, בקסם. כן, כן. זה אז, נותן אז במה ולגיטימציה. בדיוק, בזכות זה יותר מדברים על זה, בזכות זה אנחנו לא ב-2019, אנחנו כבר במקום אחר. נכון. אז יפה, אז ב-2019 שמתם את הסנונית הראשונה, ובאמת אני חושבת שגם מהסקר אנחנו במקום אחר, והקבוצה במקום אחר. וכן ירבו, ככל שיותר נשים ידעו ויחיו יותר טוב. המטרה, בסוף בסוף, מה שאני כן יודעת, ובטוח גם את, שיש פתרונות בכל הכיוונים. רק נכון, צריך, כל אחת צריכה למצוא את הפתרונות שלה. טבעיים, נכון. הורמונליים, אבל המטרה שאף אחד לא תסבול. וזה בדיוק, מטרת הפודקאסט הזה, והאחרים, והקבוצה שלכם, והתמיכה. בדיוק. מדהים. אז עינב, תספרי לנו קצת מה קורה באנגליה. בשוק אוקיי, העבודה, כי אני יודעת שבאמת אנגליה ואירלנד מובילות בנושא הזה. זאת אומרת, הן באמת נושאות איזשהו דגל שאני מקווה ישפיע כמה שיותר מהר על כל העולם. כן, ועלינו במיוחד, כן, בשאיפה. בשאיפה. זהו, אז אולי אני גם אחזור שנייה לסקר ואני אגיד מה עולה משם לגבי שוק העבודה. אז בסקר שלנו עלה ש-48% מהנסקרות שיש להם סימפטומים שמפריעים להם לתפקד בצורה מיטבית, מסתירות את זה מהקולגות, מהמנהלים, וזה דומה לנתונים מסקרים שעשו בעולם. מתוך אנשים שסובלות מסימפטומים, בסקר שלנו 8% שקלו להתפטר, 16% לצמצם משרה, 5% התפטרו, 15% צמצמו משרה. ואת וכמעט חושבת שזה בגלל סימפטומים? כי לדעתי זה כן, גם נמאס לך מהבוס ואתה מקבל כבר, אף אחד אין לך סבלנות לשום דבר. זה... תראי, השאלה הייתה האם בגלל הסימפטומים אתם אוקיי. יכול להיות שזה, ברור שזה משפיע מן הסתם, כן. אבל השאלה הייתה האם הסימפטומים גורמים לך לחשוב על.
וזה גם דומה לנתונים שהם, את יודעת, עשו בסקרים בעולם. בארצות הברית זה 17% שוקלות להתפטר, 87% אמרו שהן לא מדברות עם אף אחד על זה. פה בבריטניה 10% עזבו את העבודה בגלל התסמינים, 14% עברו למשרה חלקית, 14% נמנעו מלבקש קידום, שזה גם בעייתי, שאישה לא מבקשת קידום בגלל שהיא מפחדת שהתסמינים בוא שלה נחשוב יהפכו איזה תסמינים יכולים להשפיע על כל כך שקשה להם, המשמעותיים, המשמעותיים. המשמעותיים שנשים מדווחות עליהם, זה עייפות כתוצאה משינה לא טובה, ובריין פוג, כל מה שקשור לערפל הזה של אוי, שכחתי מה אני רוצה להגיד, זה. זה שני פחות התסמינים. חדה, פחות מתקתקת, זאת כן, פחות, כן, וגם כן, מצבי רוח. נכון, זה שלושת העיקריים. נכון. עכשיו, הרצון להפוך לארגון שהוא מנופוז פרנדלי, זה קודם כל זה חשוב שמעסיקים יבינו שזה אינטרס שלהם, ולא רק כי הם רוצים להיות נחמדים לעובדות שלהם, יש לזה השלכה כלכלית ישירה. כשאישה בת 50 פלוס עוזבת את מקום העבודה כי היא פשוט לא יכולה להתמודד יותר עם התסמינים, זה עלות כלכלית אדירה של קודם כל להחליף אותה, זה הון תועפות, ואובדן הידע שלה זה גם, יש לזה הפסד כספי. גם יש נתונים על הפסד כספי למשק האמריקאי בגלל דברים כאלה. כמה זה היה? אה, בארצות הברית זה 1.8 מיליארד דולר וואו, בשנה וואו. אובדן, בגלל אובדן ימי עבודה של נשים כתוצאה מתסמינים. מעניין להשוות את זה לנשים שיולדות או בהפריות או נכון, כי זה גם תקופה נכון. שגם פה נשים הולכות המון לבדיקות בתקופה שמגדלות את הילדים ונעדרות מהעבודה כילדים חולים. זאת אומרת, יש את התקופה הזאת שהיא גם, והרבה פעמים, למשל, הרבה פעמים שאני קולטת עובדים לעבודה, אז יצא לי, יודעת, אני דווקא בעד לקלוט את המבוגרות. אני יודעת להעריך את יופי. זה, אני לא מפלה, אני תמיד בעד כולם, אבל אני יודעת להעריך את זה, אני לא אומרת לא צריך את המבוגרות, להפך, כי הן כבר לא רודפות אחרי אף אחד, והן שקולות, והן יודעות מה הן רוצות בחיים. אז זאת אומרת, אבל נכון, הן לא באות עם בעיות של הילדים חולים וזה, אבל הן באות עם צרכים אחרים. באות עם כן. צרכים של קשיים אחרים. ופה הקטע של המנפוז פרנדלי, אני מאוד מאוד אוהבת את הסלוגן הזה, שהוא לא סלוגן, אבל זה שהוא נכון. לא, כן, זה לא אני, את כן, יודעת, זה ככה את יודעת, יש פה כן. ממש ארגונים שנותנים את הבאג' הזה לארגונים זאת שהם אומרת, מנופוס. אז ארגון ששם על עצמו מנפוז פרנדלי, המטרה היא שהוא מתאים את עצמו, תכף תספרי לנו איך, כדי שנשים יוכלו להמשיך לעבוד, להתקדם, והארגון לא יפסיד להפוך, מזה כסף. כן, להפוך לסביבת עבודה שהיא מכילה אנשים במנופוז. עכשיו, באמת, אחת החוקרות שדיברתי איתן, שחוקרת את התחום הזה פה בבריטניה, היא אמרה, יש לזה כמה, קודם כל ההשפעה הכלכלית, שזה חוסך לארגון כסף, אבל היא אמרה, זה לא רק זה, כי ממחקרים שנעשו זה מראה שארגון שמאמץ מדיניות כזאת, באופן כללי, השביעות רצון של כלל העובדים עולה, לא רק אנשים שסובלות מהתסמינים, בכלל זה מעלה את שביעות הרצון של העובדים. והיא אמרה, וזה נורא חשוב לזכור, ובטח לך כמישהי שקולטת עובדים, העזרה הזאת לאנשים היא זמנית, זאת אומרת, התסמינים עוברים, נכון, ואישה לא נשארת עם זה עד הפרישה. אצל נכון, רובן זה עובר, הממוצע זה 4 שנים, זה לא כזה ביג דיל. כן. אז זה גם משהו שארגונים צריכים לזכור פה. זה עוד פעם מחזיר אותי להשוואה הזאת שאת אימא לילדים קטנים, אז את יודעת שהם יגדלו ואת סובלנית עם העובדים שלה, העובדות שלך, שאוקיי, עכשיו יש לה ילדים קטנים וזה, ואת סובלנית. אז גם פה זה להיות סבלנית אחרת, זה פשוט עם צרכים אחרים. נכון, נכון. כן. אז את אומרת באנגליה זה כבר איזשהו, לא רגולציה, זה עוד לא בחוק, אבל כבר ארגונים שמים להם כדגל ומנפוז פרנדלי, זה קורה? יש פה ארגונים שנותנים את הטאג הזה. את הטאג הזה של התאמן הפוסט פרנדלי, וזה כן, אה, זה כן מושך עובדים, את יודעת, לעבוד בארגון כזה, שוב, כי אם ארגון הוא מסוגל להיות כזה, אז הוא מסוגל גם להיות עוד דברים לטובת כן, העובדים. אני מניחה שזה בדרך כלל ארגוני הייטק הם מאוד מתקדמים דווקא בדברים האלה, לא, לא? דווקא מעניין. לא, אבל תחשבי, כי בארגוני הייטק אין כל כך נשים מבוגרות. גם נכון. אין בכלל תראי, אנשים מבוגרים באופן כללי.
זהו, המטרות של ליעד ושלי זה באמת לנסות להטמיע את זה גם בארגונים בישראל. ובאמת התחלנו לדבר עם ארגוני הייטק, ואני מוכרחה להגיד שלא היה כל כך נכונות לקדם את העניין הזה. כי אני חושבת שהם פשוט זה עוד לא, נכון, הם בארגונים מאוד צעירים. הם צעירים, הם לא מרגישים את הצורך הזה. דווקא להם יש יותר את היכולת הכלכלית לעשות את זה, אבל הם אז באמת באיזה פחות ארגונים אתם באנגליה, נגיד, כן רואים את זה? רואים את זה בארגונים שיש בהם המון נשים. למשל טסקו, שזה רשת סופרמרקטים, יש כן. לה 300 אלף עובדים פה. היא באמת עשתה מהלך מדהים. היא עשתה, קודם כל, הדברים, אפשר, אני אסביר איזה דברים אפשר לעשות, ואז אני אתן דוגמאות. אפשר לתת דברים שקשורים באמת לסביבת העבודה. למשל, בארגון שנשים צריכות ללבוש מדים, כמו בטסקו, לתת מדים שהם מבד נושם, פחות מזיעים. במקומות שאפשר וצריך לייצר חדרים שקטים, שאישה יכולה, אם היא מרגישה מוצפת, מרגישה שהמוח שלה עוד שנייה מתפוצץ, ללכת לשבת שם בשקט בצד. מאווררים אישיים על שולחנות, בצ'אנל 4, שזה באמת היה אחד הארגונים הראשונים פה שעשו משהו, לנשים יש מי שצריכה מאוורר על השולחן, שיקרר אותה. תחשבי, זה משהו איזה קטן. יופי. כן, מדהים. אבל את לא, אין לך שליטה על המזגן, את צריכה את זה נכון. עכשיו, את צריכה את הקירור הזה עכשיו. זה סביבת עבודה. גם אגב, סודה סטרים בארץ, שהם לדעתי החלוצים, אז הם גם יש להם חדרים שקטים, חדרים מקוררים לעובדות שצריכות את זה. אז חדר אה, שקט זה אומר חדר שהוא מקורר ויש בו סאונד הילינג כזה? נכנסים אני לא יודעת אם יש ונרגעים? סאונד לא, דילינג, אבל סתם אמרתי, את תצנן. יודעת, זה לא זה, הקפיטריה וזה לא כן, המטבחון, לא לבוא ללכת לשם, בשקט, בלי כן, דיבורים ולא וזה, מדברים שם ולשבת שם. בטלפון, כן. מה? עוד דברים שאפשר לעשות זה לאפשר עבודה גמישה. כאילו כולנו ראינו בקורונה שאפשר לעבוד מהבית ולא קורה כלום. אז במקומות שאפשר לאפשר את זה, וזה עושים נגיד בצ'אנל 4, או לאפשר יום עבודה גמיש. זאת אומרת, אם מישהי לא ישנה כל הלילה, והיא באמת מותשת, שתבוא תתחיל את היום שלה מוקדם ותסיים אותו מוקדם. זה גם משהו שמאפשרים בצ'אנל או 4. מאוחר, אבל לסיים מאוחר. בדיוק. ימי היעדרות נוספים, שזה מדהים. זה נדמה לי, מי עשה את זה? אני חייבת לראות, רשמתי לי. זאת אומרת, אה, נותנים אוטומטי בימי חופש, עוד חופש למנוחה, אני קוראת לזה. כן, מעבר ימים מהחוק. מעבר מעניין. לימי החוק, וגם שלא צריך ללכת לרופא ולבקש אישור מהרופא. ולבקש אישור. אז יש ארגונים שממש נותנים עוד 7 ימים. יש פירמת יחסי ציבור פה שנתנה עוד 12 ימים כאלה בשנה, וואו. כן, שזה אבל מה, נהדר. הם הגבילו את זה מגיל מסוים או לכל אישה שנכנסת לארגון? לא, הם הגבילו את זה, זאת אומרת, לנשים מגיל מסוים. במנפוז, כן, בגיל 50, 45-50. יפה. כן, כן. יפה תראי, מאוד. במסגרת התחקירים שלי בנושא הזה, השתתפתי באיזה, יש ארגון שנקרא מנפוז קפה, והם עושים מפגשים של נשים בטרום גיל המעבר וגיל המעבר, פשוט לשבת ולדבר על זה. זה לא מנהלת את המפגשים האלה רופאה או אשת מקצוע, פשוט מישהי שיתוף שיודעת בידע. לעשות. שיתוף בידע, בדיוק. זה כל פעם והייתה זורק אותי לנשים שילדו. כי כשאתה יולדת יש לך מעגלים וזה וזה, זה בדיוק, ממש, יש לך, זה שפה חדשה, להעתיק מה נכון, שהיה שם לפה. אותי נכון. הילדים עם הכלבים. והייתה שם מישהי שדיברה, והיא הייתה מורה, והיא אמרה שאצלהם בבית ספר החליטו לתת למורות עוד ימי חופש למי שסובלת מתסמינים. והייתה עוד מישהי שדיברה על הקושי המאוד גדול שלה, זה היה אז בשיא הקורונה, לעלות לשיחות בזום. היא אמרה, אני מרגישה שאני נראית נורא, כולם סביבי צעירים, והיא רק דיברה על הקושי הזה, היא לא דיברה על איזה פתרון שנמצא, אבל צ'אנל 4 למשל, אחד הדברים, יש מה להם זה ממש צ'אנל 4? זה חברה של מה? זה מדיה, ארגון מדיה, אוקיי. טלוויזיה בעיקר. הם למשל, יש להם פוליסת גיל המעבר, פוליסת מנופוז פרנדלי כזאת, ואחד הסעיפים שם זה שאת לא חייבת לעלות, כשיש פגישות זום, את יכולה לעלות עם מסך כבוי, זה בסדר. את יכולה גם לעשות את הפגישות האלה בהליכה, אם זה עוזר לך, אם זה קשה לך. שזה, וואו. את יודעת, זה יכול אולי לעצבן עובדים אחרים שאומרים, למה אותי מחייבים לעלות את הפגישות האלה עם מסך דולק, וזאתי הולכת כן. לפארק זאת עכשיו בפארק ועושה חיים.
אבל אבל כן, יפה, אני חושבת שבהתחשבות הזאת יש משהו מאוד יפה, וזה לא זה לוקח מקסים. לא לוקח כלום מאף אחד. והרבה מהדברים האלה הם דברים שלא עולים כסף לארגון. אוקיי, לתת עוד ימי חופש זה כן עולה כסף לארגון, אבל החלק המשמעותי של להיות מנופוז פרנדלי זה לנרמל את השיח. זה לייצר מקום שאפשר לדבר עליו, שזה הדוגמה שנתתי לך. שהאוניברסיטה של בן הזוג שלי עושה. בטסקו יש להם קבוצות תמיכה לעובדים לרוחב כל הארגון. ב-NHS, שזה שירותי הבריאות פה גם, יש קבוצות תמיכה מה זה לעובדות. אומר קבוצת תמיכה בתוך ארגון? זה אומר שנשים בגיל 40-50 שסובלות מתסמינים נפגשות אחת לשבוע במשרד שהארגון נתן ומדברות על זה. כל אחד נותן מדברות, את הטיפים שלה, זה גם כן, לפרק את זה. או מדברות על הקשיים. אני עכשיו, ההורים שלי מזדקנים ואני צריכה לטפל בהם ויש לי טינג'ר בבית שמטריף אותי. כן, ואז מישהי אומרת, וואי, אני מה זה מבינה אותך, גם אני. כאילו זה אפילו לא לתת טיפים, זה פשוט להרגיש שאת לא לבד. נכון. שאת לא אני לבד. חייבת להגיד פה משהו, זה נורא תלוי גם באיזה ארגון אתה, נגיד אני בארגון עם המון המון נשים, אז זה בשיחות מסדרון ובישיבות מדי פעם, נגיד היום הייתי באיזה ישיבה והיו לי שתי אורחות מארצות הברית, אז כמובן דיברתי איתם על המנופות, כל אחת בת כמה את, מה את עושה, מישהי נראית בת 60, נראית וואו, בת 50 וסיפרה לי מה קורה זה מארצות הברית. אז דיברנו על זה, אבל זה לא ברור מאליו, ויש ארגונים שאתה לא יכול, בטח ארגונים גבריים. ואנחנו יודעים שאחד הקשיים בגילאים האלה, זאת אומרת, אני יודעת ממה שאני מכירה, וזה את מרגישה מאוד מאוד בודדת. חלק מהשינוי ההורמונלי, אפילו אם את בסביבה תומכת, יש הורמונים שנגיד אוקסיטוצין שיורד, אז יש איזושהי הרגשת בדידות. והתמיכה הזאת של להיות ביחד, זה מאוד מאוד עוזר לנו. מעלה את נכון. הדופמין, מעלה את האוקסיטוצין, וזה שארגון נותן דבר כזה, ואת לא חייבת לחפש, אני גם אצלכם בקבוצה, אני רואה, אנשים בואו ניפגש, בואו נעשה משהו, אנשים מחפשות את המפגשים האלה, גם לפעמים כבר החברות שלהם פחות מתאימות להם, והן מחפשות חברות אחרות. אז זה שיש, הארגון מייצר מרחב כזה, זה מקסים בעיניי, זה מדהים, זה ממש ממש תומך, תומך זה מאוד. גם לייצר את המרחבים האלה, גם להביא הרצאות רלוונטיות. את יודעת, להביא לארגון שיש נכון. בו הרבה נשים, רופא שידבר על גיל המעבר, לנשים עצמם. לא חייבים רופא. לא חייבים, לא, סתם מישהו זרקתי. שמומחה בגיל המעבר, ואני עושה גם כן, הרצאות. כאילו, לא אצלך רופא. בארגון? אני מקווה שנגיע גם ארגונים. בינתיים לא, עשיתי את עושה, אבל בקהילות. אצלך עשית בקהילות בארגון? עשיתי. בארגון שלי עשיתי לא על גיל המעבר, על אורח חיים בריא. אוקיי. אבל ארגון צריך לרצות להביא נושא שהוא רק לנשים, זה בחירה. זה אבל כמו זה עולה. העניין, שזה לא רק לנשים, כי זה משפיע גם על בני הזוג. נכון. זה משפיע על ילדים, זאת אומרת, יש בארגון עובד שהוא בן 30. יכול להיות שאימא שלו כבר בגיל המעבר, את יודעת, הגיוני שיש לו אימא בת 55, כן. שידע מה עובר עליה. הנה עוד דוגמה למשהו שקורה בבריטניה, זה בתוכנית הלימודים פה. בחלק משיעורי חינוך מיני בכל בתי הספר מדברים גם על גיל המעבר. כי חינוך מיני זה לא רק וואו. פריון וללדת ויחסי מין, זה באמת? גם הם זה. מדברים על ילדים בני 16 על גיל המעבר? כן, כן, וואלה. זה נכנס לתוכנית הלימודים לדעתי לפני שנתיים. תשמעי, הבן שלי עוד לא שם, אבל אני יודעת שזה בתוכנית הלימודים. איזה קטע. וואו. כן, כן. אז זה מדהים, זה מאוד מתקדם. כאילו, אני התחלתי לדבר על גיל המעבר בשנה האחרונה, שנה וחצי האחרונות, את אומרת לי, ילדים באנגליה כבר מבינים מה זה מנופוז, זה מטורף. וואו. לא יודעת, את יודעת, לא יודעת לאיזה עומק, אבל זה שזה נמצא שם, שזה לא, בתוכנית יודעים שזה הלימודים, קיים. אני אומרת לך, כן, לפני שנתיים לא אמרתי את המילה הזאת, כאילו, מה זה קשור אליי? כאילו, נכון, כזה. נכון, וואו, כן. מטורף. אז אמ, איזה עוד דברים מעניינים יש ככה שמדברים עליהם באמת באנגליה? את יודעת להגיד למה זה התחיל באנגליה, דרך אגב? מעניין. אני זה לא חושבת הגיע בטח מבית המלוכה, סתם. לא, אבל אגב, תדעי לך שהפרלמנט אימץ מדיניות מנופוז פרנדלי, ועיריית לונדון, וכאילו באמת גופים ממשלתיים גם, לא, זה ממש זה שיח, לא זה רק ממש הסקטור הפרטי. אני מדהים. לא יכולה להגיד לך למה זה הגיע, אני יכולה להגיד שאולי השוק פה טיפה, אה, זה לא פייר להגיד את זה, אבל כאילו יש פה יותר אולי מודעות להכלה ולשוויון בתחושה שלי. נגיד, יש פה מחויבות לפרסם פערי שכר בין גברים לנשים בארגונים. אני חושבת שבארץ אין את זה, נכון? יש. אני חושבת שהיום חובה גם, לא, בעצם לא פערי שכר. יש איזשהו, מתחילה להיות איזו רגולציה סביב זה. כן. כן, כן, יש איזשהו משהו, אני לא משאבי אנוש, אבל נדמה לי שמפרסמים לנו משהו, זה דברים שאני פחות,
יש דברים כאלה, כן. אז פה ארגונים אבל מגודל, בוא נגיד שישראל לא מובילה. את יודעת, ישראל שאין ברירה עושה את אולי זה הדברים, גם, את אז יודעת, נובע מזה שישראל זה מדינה יחסית צעירה, הישרדותית. הישרדותית, כן, מתעסקת עם בעיות אחרות, אז זה כאילו משהו נכון. טוב, נו מה, באמת עכשיו נשים בגיל המעבר, מעניין אותי. כן, נכון, שיש לנו פה טראומות אחרות. אבל כן, אנחנו חייבים לטפל בזה, לכן אנחנו, בתור אזרחיות, שאכפת לנו נכון, מהאנשים פה, אז מבחינתי זה הקול. הקול הזה שצריך לצאת החוצה. ויכול להיות שהקול הזה גם יגיע אחר כך לארגונים וסקטורים, לא צריך ממשלה בשביל זה, מספיק שישמעו על זה נשות משאבי אנוש, ויתחילו... בסוף הרבה אנשים עם משאבי אנוש, ואני יודעת את זה, מאוד חשוב להם שהארגון ייתפס כארגון שרוצים לעבוד בו. שיגיעו העובדים הכי טובים. אז אם וזה רוצים את אחד הנשים הצעדים. המבוגרות יותר, שעברו דרך ומיושבות יותר ומביאות ערך אחר לחברה, אז הנה עוד איך להביא אותם. ושוב, זה לא רק הנשים האלה, זה בכלל, זה מייצר איזושהי תדמית לארגון, שזה הארגון שרואה את העובדים שלו ואכפת לו מהם. ממש. זה לא רק שורת הרווח, וכמו שאמרתי, זה גם בסופו של דבר יש לזה גם השפעה כלכלית, ורוב הצעדים לא חייבים לעלות הרבה כסף, לייצר מיני סייט עם תוכן רלוונטי, שזה גם באמת עושים פה טסקו ובוטס, בוטס את מכירה, זה המקבילה של סופר פארם, אז יש מיני סייט שכולל המון מידע על גיל המעבר, שמיועד לעובדים ולבני בנות משפחותיהם. זה לא משהו שהוא עולה הון תועפות, זה לא משהו שקשה לייצר אותו. אבל זה באמת לייצר את השיח סביב זה, לדבר על זה, למנות מישהי שהיא ממונה על גיל המעבר. כמו שאמרנו, נשים לא מרגישות נוח לדבר על זה עם הממונים שלהם, עם הכפיפים שלהם, עם הקולגות שלהם. יש מישהי, בדרך כלל מישהי, זה יכול להיות גם מישהו, אבל הגיוני שזה תהיה מישהי, שאת יכולה לבוא ולהגיד לה, תקשיבי, אני בתקופה נוראית, אני לא ישנה טוב. אפשר לעזור לי לא, איכשהו? ואני הולכת להריץ את עצמי לתפקיד הזה, זה התפקיד שאני רוצה. כל מה שענית שזה, אני רוצה את זה, באמת. וואו, באמת, יש תפקיד כזה מטורף. יש תפקיד כזה. תשמעי, זה לא מדהים. תפקיד בפני עצמו, בדרך כלל לא, מפילים את זה ברור, זה on שעושה top את על משהו, אבל זה וואו. ההטרדות המיניות, אז נותנים לה כן. גם את זה. לא, זה משאבי אנוש. כן. אבל מה שדיברנו קודם על העניין של רגולציה, אז יש מפלגת הלייבור שנבחרה פה, לא זוכרת מתי, לפני כמה זמן, זה היה באג'נדה שלהם, והם באמת מקדמים את זה. הם רוצים שכל ארגון שהוא מעל 250 עובדים, יהיה חייב לאמץ איזשהו מסמך כוונות כזה של מה הם הולכים לעשות כדי להיות מנופוז פרנדלי. אז זו הצעת חוק שהיא צפויה לעבור, זאת אומרת, היא בתהליכי זה חקיקה. כן, מדהים. זה כן, מקסים. זה באמת זה כמו מדהים. שיש חברות ציבוריות שחייבות להראות שהן תורמות את ה-GRI, דוח GRI, שמראות שהן לא רק מרוויחות, שהן גם תורמות, מחזירות לחברה, תורמות לחברה. וזה בדיוק זה, זה גם, זאת אומרת, מבחינת חוק, לראות שאתם דואגים לנשים שלכם, שיש להם צורך אחר וחדש. זה כן, מאוד מרגש אותי, זה ממש ממש מרגש אותי, מפתיע אותי מאוד. ידעתי קצת, אבל לא ברמה הזאת. ואני I'm looking forward שזה יוטמע פה, וואו, הלוואי, הלוואי. הלוואי. אני אוודא שבפרק הזה שומעות הרבה נשות משען. יאללה, ושידברו איתנו, אנחנו יכולות לעזור להם בזה. נכון, באמת, יש לנו כל בהחלט. כך הרבה ידע בנושא הזה, וגם אני באמת מאמינה שזה חשוב לכולנו, לא רק לנו הנשים, זה חשוב בכלל, ליצירת סביבת עבודה, כמו שאני אמרתי לך בטלפון, כולנו רוצים לעבוד בסביבת עבודה, כולנו רוצים להיות חלק מחברה שעוזרת למי שצריך עזרה, כשהוא צריך עזרה. זה ה-bottom line. נכון. גם לעזור וגם לדעת לקבל עזרה שצריך. נכון, כן, נכון. שזה לא בור מאליו, אנחנו תמיד יודעים לתת. יפה, אז הבאת פה ככה כמה מסרים אופטימיים. העולם במקום טוב. יש דברים אני טובים. מקווה. יש דברים יש טובים. דברים טובים, ואנחנו, אני מקווה שגם אנחנו נדבק בהם, ואני בטוחה, ישראל לפעמים קצת בדיליי, אבל כשהיא נכנסת, היא נכנסת בגדול, אני בטוחה שזה ייכנס. זה מאוד משמח אותי, מאוד מאוד משמח אותי. למרות שדיברתי איתך וידעתי קצת, אבל לא ידעתי אפילו עד כדי כמה. אז זה ממש כאילו, מה שאת אומרת, שזה שיח. זאת אומרת, באנגליה זה שיח מאוד, כבר שנים, זה שיח, כן, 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 ופה זה עוד, זה חדש עוד. כן.
מדהים. כן, זה שיח וזה רק את באמת, רואה את זה דרך אגב, נגיד אני מאוד מאוד חיה את נושא של טקסטיל ומותגים, ובאמת המותגים הראשונים שיצאו עם בגדים שמותאמים לעולם המנפוס, באנגלית הגיל המעבר, זה המנפוס באמת, אז, אז נגיד פריימרק, הם יצאו עם סדרה של בגדים למנפוס, לא יודעת, עובדים, לא עובדים, אפשר לעשות על זה דיון, אבל הם שמו את זה כחלק, אני זוכרת שראינו את זה לפני כמה שנים, זה היה אפילו לפני חמש כן, שנים, היינו בהלם אז, בכלל לא ידעתי מה זה מנפוז, אמרתי, מה זה מנפוז? כי לא ידעתי מה המילה הזאת אומרת. ו... והיום יותר ויותר חברות משקיעות בזה כסף ומייצרות. אולי את יודעת לתת לי עוד כאלה דוגמאות, איך השוק מגיב לזה חוץ ממקומות עבודה? לא, אני לא רואה את זה באופנה, אבל בטח שאני רואה את זה, את יודעת, בכל העניין של תוספי מזון ודברים כאלה. זאת אומרת, Mm, בכל סופרמרקט גדול, את תראי מדף של אה, תמיכה לאישה בגיל המעבר, אוקיי? שזה ויטמינים, ואני לא יודעת איך זה בארץ, אני לא נכנסתי לסופר פארם שנים, לצערי, אני מתה על הרשת הזאת. כן. יש ממש מדף, כאילו, אני לא, נכנסת... אצלנו אין מדף לגיל המעבר, יש תוספים שאת צריכה זה, אבל אין כאילו, הנה זה לא, לא, הסקשן זה שלי, אני ממש הולכת, אין. ממותג, ממש ממותג. וואו. כאילו, את יודעת, כל מה שאישה בגיל המעבר צריכה, עשרות חברות, כאילו. אז זה קיים לך בכל רשת הולנד אנד בארץ, שזה רשת אז של... יאללה, כל מי שנוסעת לאנגליה, לכו לבוץ ותראו מה יש שם, כן? מעניין. למרות שאני לטסקו נגד אפילו. לקחת סתם ויטמינים, אני אומרת, כן, לצרוך אותם כמה שיותר מהתזונה שלנו, ואז לעשות בדיקות דם, לדייק מה צריך. אני לוקחת מלא ויטמינים, אבל היום אני יותר מדייקת מה צריך, כי צריך דברים שלא קשורים גם לבדיקות דם, כמו חלבון, כמו כל מיני קרטין, כל מיני דברים, אבל לפחות הדברים שאפשר לעשות בדיקות דם, לדייק. נכון, כן. נכון, נכון, נכון. ויטמין B12, D, ברזל, לא לקחת אוטומטי. אני אומרת על עצמי, הייתי לוקחת ככה. היום כבר לא, אני בודקת, כי באמת זה לא נגמר, כמות הדברים לא, בדיוק, אפשר, את יודעת, כן, 20 ביום. נכון, כזה. נכון, וזו תעשייה שמגלגלת הרבה כסף, היא הבינה את הדבר הזה. כן, כן, לגמרי. יופי, מעניין, זה לא ידעתי את זה. כמובן, יש לה עצמות, יש סיבים תזונתיים, יש לו, נכון, יש נכון. מלא דברים. יש פה המון עניין גם בספורט ייעודי לנשים בגיל המעבר, אבל זה יש גם בארץ. זה כאילו גם משהו שתופס לאט, זה תאוצה. מתחיל עכשיו. זה עוד לא כולם יודעים שצריכים להרים משקולות, אבל עוד אין ספורט שהוא לא, אבל ממש יש מדויק. המון מאמנות שמבינות שזה כיוון טוב וחשוב, ומשווקות ממש תוכניות לגיל המעבר, לא? אני רואה. אני עוד לא ראיתי הרבה, אני לא? רוצה להגיד לך שאני על זה לפחות בצפון שנה. חיפשתי אני עכשיו ככה באיזושהי תוכנית, אבל עוד אין אני מניחה שיהיו. זאת אומרת, אנשים יודעים מה הם צריכים, כי מי שעוד פעם צורכת את הפודקאסטים, נכנסת לקבוצות וזה, נשים יודעות מה הן צריכות. יש פער בין מה שאתה יודע למה שאתה צורך, לפעמים לוקח זמן עד שאתה מדייק. עוד פעם, אני מניחה שכמה שנים מהיום, הכל יהיה כזה תוכניות לתזונה, תוכניות לספורט וזה וזה, ואז פשוט תבחרי וזה יהיה יותר. עכשיו זה מתחיל. כן, הכל בבנייה לדעתי, הכל מתחיל להיבנות, ויש פטריות אחרי הגשם יוצאים כל מיני דברים, חלקם יותר איכותיים, חלקם פחות, אוקיי. אבל כן, אבל יש שיח, יש שיח. יפה, אז את באיזושהי תוכנית ספורט מיועדת לגיל המעבר? לא, אני עושה לבד. אוקיי, תוכנית ספורט שלי עם עצמי. מדהים, העיקר לנוע. כן, כן, לגמרי. אז עינב, נגיד אנחנו ככה לקראת סיום, נגיד את סיפרת שבתחילת הפרק דיברת עם ליעד וחוויתם כל מיני תסמינים של גיל המעבר וזה, אז נגיד מ-2019 שפתחתם את הקבוצה ועד היום, אז את מרגישה שעברת משהו מבחינת התסמינים, מבחינת ההתנהלות עם התסמינים, בגלל שאת יודעת יותר, מה שאת בוחרת ליום יום שלך. לגמרי, אם כבר אנחנו לגמרי. פתחנו מעגל של שיתוף, אז אני אשמח שתשתפי ככה את היום יום שלך, ואם יש איזה טיפים שבא לך לתת. אז קודם כל אני לגמרי מרגישה שהשיח סביב זה מאוד תרם לי, כי זה הגיע מתוך איזה סקרנות אישית שלי, אז יצא לי לדבר באמת בזכות הקבוצה עם אנשי המקצוע הכי טובים בתחום שלהם.
אז את יודעת, אני ברת מזל. אמ, אני, כמו שאמרתי, מה שהדאיג אותי זה המצבי רוח. כי אני יודעת שאני תנודתית ומועדת. ו... והבנתי שמה שעובד בשבילי זה ספורט, פשוט להקפיד על ספורט בצורה אובססיבית. אני עושה 3 פעמים בשבוע ספורט, ו... וגם תזונה. ו... ובשבילי בינתיים זה עובד נהדר. הייתה לי... את ממש ממש מקפידה על תזונה, מה להכניס, מה לא להכניס, או בגדול, כזה, 80%? בגדול, אוקיי, בגדול. כאילו, אני אוכלת מאוזן ובריא. כן. אני גם אוכלת שטויות, אבל פשוט שונה אבל ממה שאכלת לפני 5 שנים? הורדתי מוצרי חלב כמעט Mm. לגמרי. לא יודעת ואת למה, מרגישה פשוט שזה עשה הרגיש לך את לי, זה לא מישהו שאמר לי משהו, פשוט זה הרגיש לי שזה עשה הגוף לי לא דיבר טוב אלייך. בגוף. כן, בדיוק. ובאמת היה לי לא מזמן איזו אפיזודה של גלי חום, ואז התייעצתי עם מישהי מהקבוצה, שהיא מרפאה סינית, שדיברנו עליה, שאת צריכה להביא אותה. היא באה, כבר יש לי תאריך איתה, היא אוי, תגיע. נהדר. היא תגיע מצוינת. בקרוב, כן. ו... וטפו טפו טפו, זה עבר, את יודעת, כל אחד באמת בעיקר מה שלמדתי זה גם להיות פחות חדה וביקורתית ושופטת. כאילו הייתי נורא נגד טיפול הורמונלי, מאוד. לאמא שלי היה סרטן שד, אותי זה נורא מפחיד. ולמדתי שאוקיי, יש נשים שפשוט זה מציל אותן. נכון. ומי אני שאני אגיד להם, את יודעת, לא, זה לא טוב לכם, וגם באמת המחקרים הם מאוד, יש מחקרים כאלה ומחקרים כאלה, אז כן, זה נורא תלוי למדתי את מי שואלים, אבל שחשוב לשאול, בקיצור, שכל טיפול כן. לפני שאת לוקחת אותו, תבררי אם הוא מתאים לך, תבררי אם הוא טוב לך, תשאלי, פשוט תשאלי כמה היום שאלות. הגישה היא שההורמונים הם לא מזיקים. מחר יש לי הקלטה עם רופאה, אנחנו נביא את זה, אבל בסוף בסוף אני חושבת שזה הרגשת בטן. כאילו מי שלא נורא סובלת ולא חייבת, והיא לא בטוחה שהיא רוצה, אז שתבחן, נכון, תחליט. כי אני לא חושבת שהכל, כמו שתזונה לא כולם מתאים לכולם, גם אצלכם בקבוצה אני רואה שכאלה שלוקחות הורמונים וזה לא עושה להם טוב. נכון, אז זה ולוקח נורא המון תלוי, זמן אז עד כולנו שונות. כן, גם לוקח זמן עד שמתאימים את זה. נכון, ואותו דבר לגבי טיפולים קוסמטיים, את יודעת. אני כאילו, פעם הייתי מזועזעת מהרעיון הזה של לעשות, אבל את יודעת, מי שעושה, עושה לה טוב, אז למה לא? נכון. כאילו, באמת, שתעשה את זה. אז אני מאוד מנסה לתרגל את זה בחיי היום-יום על עוד דברים, להיות פחות שיפוטית, פחות נחרצת. מקווה שזה, יפה. מקווה שזה מחלחל. יפה. למצבי רוח, אפרופו פטריות, אני ממליצה. פטריות מרפא, יש פרק על זה. כן, נו, גם פרק על זה 20. דיברתי עם כן. נכון, עם דפנה. המרואיינת הקרובה שלך. כן, עם דפנה. נכון, אז יש פרק ואני ממליצה על פטריות גם. יפה, עינב. לוקחת פטריות כן. כלשהן? אני כן. לוקחת כבר לפני הרבה שנים. אה, באמת אחת המורות שבעקבותיה נכנסתי לכל העולמות האלה, היא מקדימה את זמנה, באמת, אין מה לומר, המאצ'ה, הקקאו, הפטריות, אני הכל לפני 5-6 שנים כבר או, שם, וואו. אבל ככל שהם מתקדמים הדברים, אז אני מדייקת ומפרידה אותם, והיום אני גם יודעת מה אני יותר צריכה, מה פחות צריכה. טוב, וגם את לא גם... כל הזמן, גם לא, גם לעשות הפסקות עם הדברים, כי כל הזמן זה גם אני חושבת, הגוף מתרגל, לפעמים קצת כן. לעשות הפסקות ולחזור, ואני מאוד בעד הפטריות, כן. כן. יופי, אז יש עוד איזה ככה משהו שלא דיברנו וחשוב לך להביא בפרק. לא, אני חושבת בעיקר העניין הזה של תשאלו, תחקרו ותשתפו, תשתפו בשביל אחרות, שידעו. שום דבר לא... אין במה להתבייש בעיקרון. זאת אומרת, נכון. זה חלק מהתהליך טבעי, אני לא אומרת תסמכי עליו, לא כולם שמחות על זה, אבל דברי על זה. את לא אני לבד. זוכרת שאני הייתי ילדה וקיבלנו מחזור, זה כזה, לא מדברים על מחזור. ועכשיו הבת כן, שלי, הפוך, הן הכי מוציאות את זה החוצה. אז אנחנו כזה חלוצות של הגיל הזה הלוואי. של המנפוז, ואני שמחה להיות, אין מישהי שאני פוגשת אותה, זה מצחיק, ולא מדברת איתה על המנפוז, כולל הלכתי לבדיקה, אמרת לה, בת כמה את? מכירה את הפודקאסט? אז זה כזה להפיץ, להפיץ, להפיץ. היא אומרת לי, וואי, כי זה מה זה חשוב, וזה באמת,
להפיץ שיש ידע ויש פתרונות, ולא נכון, כולם ברשתות, וזה צריך להגיע לכל אחת ואחת, זה נכון. נכון מאוד. מהמם. אז אני לוקחת את המנפוז פרנדלי, אוהבת את זה מאוד, ואני... תמציאי לזה ביטוי בעברית, ואת יודעת, כן, תריצי. בכלל נושא גיל המעבר, השם שלו בעברית הוא בעייתי, כי גיל המעבר זה כאילו גיל שעוברים דרכו. ומנפוז זה תקופה, זה לא משהו שזה שער, אבל זה תקופה, אתה עובר ונשאר. אז נכון, לי יש בעיה עם הנושא של גיל המעבר, גיל המעבר שהפכו אותו. בכלל עוד אין מילה לדעתי טובה למנפוז, כן. עוד אין לזה טוב, אבל אני קטונתי, נשאיר את זה לאבשלום קור. אבל המנפוז זה פרנדלי, אני מאוד מאוד אוהבת, וארגונים אוהבים להשתמש בסלוגנים באנגלית, ואני ממש כן, אשמח לראות יותר ויותר ארגונים שמטמיעים את זה, זה יהיה מקסים. גם אנחנו, כן. ממש. אז תודה על המסר הזה, עינב, ותביא לנו תודה עוד, לך. באהבה, תביא לנו עוד ככה השראה מאנגליה, אם את רואה דברים ככה שמקדימים את זמננו פה בישראל, שנוכל לשטוף את העיניים ולאמץ אותם, את הדברים הטובים כמובן, לא את הפחות. כן, לא את הרעים, בדיוק. כן, לא את הפחות, יש לנו מספיק משלנו. ומלא מלא מלא תודה, ניפגש תודה לך, ברשת. ממש תודה, ונהיה בקשר. כן. ביי. ביי ביי. זה היה הפרק שלנו להיום. אני ממש מקווה שקיבלת ערך, תובנות, ואולי אפילו השראה קטנה להמשך היום. את מוזמנת להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה בשם ביחד נעצים את האור. שם אני מעלה תוכן רלוונטי פעם בשבוע. אבל הכי חשוב, אם נהנית ומצאת ערך בפרק הזה, אשמח שתעבירי אותו הלאה, לחברה, לבת משפחה, לכל מי שיכולה להפיק ממנו משהו משמעותי. תודה שהיית כאן, וניפגש בפרק הבא עם עוד שיח מחבר ומעצים.